ככה נתנאל על הדברים. נפתח בגילויים נאותים, מייקל אייזנברג, עלית מארצות הברית בשנות ה-90, ללי דרי עלית מצרפת בתחילת שנות ה-90, שמעון כהן, עורך עלו ממרוקו, הוריי עלו מצפון אמריקה בשנות ה-40 וה-70. נתחיל בהמשך ישיר למה שנתנאל אמר. שמעון כהן, אתה עומד בראש החברה הממשלתית, הזרוע הביצועית של משרד הקליטה. מה המדיניות שלנו בנושא הזה? קודם כל, זה לא חברה ממשלתית, זה חברה של בשותפות של המוסדות הלאומיים, הסוכנות, ההסתדרות הציונית, והמשרד העלייה והקליטה, שזה ממשלת ישראל, היא הגוף שמוביל את התהליך הזה. מדיניות זה מושג גדול. אני אתן לך את העשייה, ואני אסביר לך גם מה צריך לעשות, להבנתי. העשייה היא שכבר 6 שנים, מאז שמשרד העלייה והקליטה לקח על עצמו את המשימה הזאת, אנחנו פועלים ב-25 מדינות. לעידוד אקטיבי של העלייה? לעידוד אקטיבי. אין, כמו שאמר נתנאל, אין יותר עלייה בריחה, יש עליית בחירה. אנחנו צריכים לשווק את מדינת ישראל כמוצר איכותי, כמדינה שנותנת הרבה לעולים, ויש אבל פערים. הפערים הם בזה שאין תקציבים מתאימים. ב-2020 ו-2021, 40% מהתקציב לעידוד העלייה ירד. כשאתה בודק את התקציבים אל מול התקציב הכללי של המשרד, זה בערך 7%. זה בגלל זה שאין תקציב למדינת ישראל? בגלל המשבר הפוליטי? גם, וגם כי אף פעם לא אישרו תוכנית רב שנתית לעולם העלייה, שעידוד עלייה ועלייה זה תהליכים מורכבים וארוכי דווח. בין 12 חודשים ל-36 חודשים מהרגע שאתה נוגע בבן אדם הראשון, שאתה עושה לו חשיפה ראשונית. ולכן, יש כוונות טובות, יש גופים שעוסקים בתהליכים האלה, קו מכוון, תהליך מוסדר, הוא פחות קיים, ומדינת ישראל לא קיבלה את ההחלטה שעלייה זה דבר אסטרטגי שהוא אמור לשמור על הביטחון, על הכלכלה, ולהיות העוגן לדורות הבאים. ברגע שהתקבל את זה, הרבה דברים השתנו. כמה עולים הגיעו ארצה בשנה האחרונה? השנה בסביבות 7,000 עד עכשיו, אבל שנה שעברה היה 21,600, וב-2019, שזה היה השיא אחרי 4 שנים של עבודה משותפת של כל הגופים שאנחנו מתכללים, שזה הסוכנות, ההסתדרות הציונית, קרן היסוד, נתיב, לשכת הקשר, היה 35,600. ואפשר הרבה יותר מ-23 מדינות. אתה יודע לתעדף, אבל בוא ניגע בפיל שכאן באולם. בבקשה. אתה יודע לומר כמה עלו, בוא נחלק את זה, מדינות שמצבן הסוציו-אקונומי טוב משל ישראל ופחות טוב, זה מעניין אותך לדעת? 20%. אגב, נראה לי שיש יותר מוסדות ויש יותר עובדים במוסדות ששמעון תיאר ממה שיש עולים. אני לא מסכים איתך, חסר עוד הרבה עובדים, ולפחות כדי לעמוד בפוטנציאל שנוצר אחרי הקורונה, והמשבר הכלכלי העולמי הנוכחי, אני חושב שצריך להגדיל את כמות העובדים שעובדים בתחום הזה בלמעלה מ-300, כדי לשחרר את הפקק. אבל אתה אומר ש-80% מהעולים לישראל מגיעים ממדינות בעצם... שהתלג שלהם קטן יותר מהתלג של מדינת ישראל. ויש לכם מטרה? אתם מחלקים את המדינות כך? אתם מנסים לפנות למשל למדינות שיש ערך כלכלי למדינה ברור, בעלייה מהן? ברור. מאנגליה, מצרפת, מגרמניה, מארצות הברית, יש... אם אני מתחברת למה שאמרת לפני כן, אמרת שאתם הפנמתם את הנושא הזה, שיש כבר עלייה, זאת עלייה מבחירה וכבר לא עלייה מבריחה, ועכשיו אתה אומר לי, בהמשך לדברים, אתה אומר לי ש-80% מגיעים ממדינות שהן פחות מפותחות מישראל. זאת אומרת שזה עוד לא הופנם מבחינת המדיניות. אם אתה אומר ש... שאנחנו רוצים לקלוט כמה שיותר אנשים שמגיעים ממדינות רווחה, שעושים את הבחירה הזאת לבוא לארץ. אז בעיניי, קודם כל, אני חושבת שעצם
הדיכוטומיה שעושים בין עלייה ולבין קליטה, זאת הטעות הכי גדולה. בעולם כמו שלנו, בעולם שהוא גלובלי, העידוד עלייה הכי טוב זה קליטה מיטבית. כי בעולם כזה עולה שנקלט טוב, שהצליח להקים את העסק שלו, שהצליח לחנך את הילדים שלו בצורה טובה, הוא הסוכן שלך, הוא לא צריך את הסוכנות. הוא בעצמו סוכן, האמבסדור שלך, השגריר שלך, השגריר של מדינת ישראל, כלפי העולים הפוטנציאליים שנשארים במדינת המוצא. ולכן, כאילו, כל השאלה הזאת היא קצת, כאילו, זה הקושי שלי. זאת אומרת, אם אנחנו הבנו שאנחנו צריכים למשוך אותם, ואנחנו לא צריכים ככה רק לקלוט אותם, כי הם בורחים, אז מה עושים? אני מסכים איתך שהקליטה זה הרכיב הכי חשוב בשיווק, בשיווק מדינת ישראל. לכן, כשהתחלתי להסביר למה יש לנו בעיה בתפיסה של מדינת ישראל, מדינת ישראל לא חוקקה חוק יסוד שאומר, העלייה והקליטה זה דבר מרכזי, בערכים, יש רק אמירות, יש קווי יסוד. למשל, רשות מקומית היא וולונטרית להקים מחלקת קליטה. זאת אומרת, כשהיא עומדת בפני תוכנית הבראה, המחלקה הראשונה שהיא מוותרת עליה, זה מחלקת הקליטה. היא לא יכולה לוותר על מחלקת החינוך, לא על מחלקת על רווחה ולא על מחלקת התחזוקה, כי זה לפי החוק של מדינת ישראל, היא חייבת לתת את השירותים האלה. שירותי קליטה זה לפי רצון של ראש הרשות. ופה צריך לשנות את הכיוון, ואני מסכים. יחד עם זאת, אני מסתכל על החצי כוס המלאה. מהרגע שקיבלו החלטה שהולכים על עלייה מרצון ומשווקים את התהליך הזה, נעשו לא מעט דברים. אפשר להתווכח אם הם טובים או לא טובים, אני חושב שצריך לשפר אותם, אני חושב שצריך לעשות אותם יותר תחרותי, אני חושב שצריך לעשות המון דברים בכלים הדיגיטליים. אנחנו עושים, זה לא מספיק. אנחנו צריכים לייצר פתרונות דיפרנציאליים, עולה מצרפת, הוא לא עולה מאנגליה, או עולה מסביר, כל עולה הוא דיפרנציאלי. ולכן, כשאתה מדבר על מדיניות, צריך לחבר את התהליכים האלה, ולהבין שאנחנו מתחרים על המוח היהודי ברחבי העולם, ויש עוד הרבה אנשים שמתחרים איתנו. ובואו נדבר על איך שאנחנו מתחרים, כי קראתי מאמר מאת מייקל אייזנברג בקלקליסט, שאומר שישראל פספסה הזדמנות אדירה בקורונה, גם כשהעבודה מרחוק נכנסה יותר, וגם, לפי המאמר, אתה כותב, מייקל, גרענו עד מיליון יהודים ממצבת האזרחים, הפסדנו מיליארדי דולרים, פרסי נובל, מי יודע כמה, פספסנו את הדיגיטציה שיכולה למשוך לפה מינויים אדירים. למה אתה מתכוון? תאר את הפספוס הזה. קודם כל, המאמר מלפני 9 חודשים, כשלא היה מאוחר בלתקן את זה, אבל אני לא רוצה להסתכל על העבר, כי אני מרגיש ששימון הופק לשק חבטות בשיחה הזאת. הצפים נהנים. אף אחד, לצערי אף אחד לא נמדד על כמות העלייה וכמות הכלכלה שנוצרת מכך שמביאים לפה עולים. אין בן אדם, לא בממשלת ישראל ולא בארבע מוסדות, שמנע שימון, שנמדד על האירוע הזה. ומאין מדידה, זה פשוט לא קיים. כששימון אמר מקודם, שזה תהליך של 10 שנים, זה המציאות של שנים עברו. אז בקורונה, עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי יהודים ומיליוני, עשרות מיליוני אנשים נמצאו בתנועה. כמות היהודים שעברו לפלורידה, כמות המתכנתים היהודים שעברו להוואי, וכמות האנשים שאני עכשיו מכיר בסינגפור, שהגיעו מארצות הברית לסינגפור, כי היה שם בטוח מבחינת קורונה, היא כמות אדירה של האנשים. ראש ממשלת ישראל נתניהו, כפי שכתבתי שם, נוצח על ידי פרנסיס סוארז, ראש עיריית מיאמי, שאף אחד לא ידע מיהו לפני 10 חודשים, והיום כל העולם יודע מי זה פרנסיס סוארז, כי הוא משך לשם משקיעים, טכנולוגיה, מתכנתים, יזמים, והקים אימפריה ב10 חודשים. זה לא לוקח עשור. צריך לספר את הסיפור נכון, וזה ציוץ ששבר את העולם. מה הוא כתב? How can I help? איך אני יכול לעזור? פרנסיס סוארז, ראש עיריית מיאמי. ניצח גם את שמעון וגם את ביבי וגם את קאץ וגם את שרת העלייה והקליטה, את כולם ניצח ראש עיר אלמוני. בגלל גישת איך אני יכול לעזור. שעכשיו אגב הוא מועמד לנשיאות.
כן? בגלל... נתניהו התמודד מולו בכלל? לא. אנחנו התמודד? לא, אף אחד לא עשה כלום. אני הגשתי גם נייר, ביחד עם עוד שני אנשים, למשרד ראש הממשלה ביולי, על למה צריך להפוך את זה לעניין מרכזי של מדינת ישראל, להביא לפה יהודים ואנשים. זה נכון כלכלית, זה נכון ערכית, זה נכון ביטחונית, על כל הסיפור הזה, ואף אחד לא מרים אצבע, לא יודע, לא רק לשווק. צריך קונסיירג', קונסיירג' עלייה. קונסיירג' כמו שיש במלון הכי טוב בעולם, להביא לפה אנשים. אנחנו במלחמת עולם השלישית. מה זה מלחמת עולם השלישית? זה המלחמה המוחות. הכלכלה הופכת להיות טכנולוגית. ולכן, מי שיצוד הכי הרבה מוחות בעולם, יהיה לו את הכלכלה הכי פורחת ומשגשגת בעולם. אותה כלכלה יכולה גם לקלוט עליית מצוקה, או עליית בריחה כפי שהוגדר מראש. אבל זה צריך מאמץ, הוא צריך קונסיירג', הוא צריך טיפול דיפרנציאלי. ואני אגיד יותר מזה, אני לא חושב זה בושה להגיד שאנחנו נטרגט משקיעים עשירים שיגיעו לישראל ונטפל להם בכפפות משי. אני לא חושב שזה בעייתי להגיד, אנחנו נשים בונוס חתימה על כל עולה שהוא מתכנת, 250 אלף דולר, כי המיסים רק עליו יחזרו למדינת ישראל ב-18 חודש. זה ההשקעה הכי קטעית שיש. זה גם, לא, זה לא רק זה, זה רק כל משקיע, כל מיני איש עסקים שמגיע לפה, הוא מייצר מקומות עבודה, הוא מייצר, הוא מגדיל את התל"ג, הוא עושה את הכל, זאת ההשקעה הכי נכונה. העניין הוא שאנחנו נשארנו עדיין, זאת התחושה שאנחנו נשארנו בתודעה, ויכול להיות ושמעון די אמר את זה בעצם, שאנחנו נשארנו בתודעה שאנחנו מדינת מקלט לעם היהודי. אם אנחנו נצא מרגשי הנחיתות כביכול, בסדר? במרכאות, אלא נבין שאנחנו אומת הסטארט-אפ, שאנחנו מסוגלים לקלוט פה אנשים עם מוחות מבריקים. אני אתן את הדוגמה של יהודי צרפת, בסדר? רובם מגיעים ממדינות צפון אפריקה. בשנות ה-60 הם מיגרו לצרפת. בסדר? כשהם יגרו לצרפת, הייתה שם מדיניות שקלטה אותם בצורה מיטבית, ואז תוך פחות מדור, חצי דור, כמה שנים, הם הגיעו לפסגות הכי גבוהות, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה תרבותית, גם מבחינה פוליטית. מה עשו שם? לא הפריעו, קודם כל. שזה כבר משהו שלא הפריעים מבחינת הבירוקרטיה, מבחינת הקשיים, מבחינת זה שהבינו שיש פה אוצר, ואתה רק צריך לקחת אותו, ועל כל שקל שמדינת ישראל תשקיע על העולים האלה מארצות הרווחה, היא תרוויח עשרות אם לא מאות שקלים. וזה צריך להיות ה-state of mind של המדינה כרגע. ואנחנו פה מדברים הרבה על כלכלה, אבל אני רוצה להגיד שהקליטה היא לא רק עניין כלכלי, זאת אומרת, כן, צריך כמובן לעזור למי שרוצה להקים את העסק שלו, לצמצם את הבירוקרטיה, מי שאחות למשל, ולא יכולה לקבל, כרגע לא יכולה לקבל הכרה בתארים שלה, כמה שיותר. אחות שעולה מצרפת לא מקבלת כיום הכרה. לא מקבלת היום הכרה בדיפלומה שלה. כל המקצועות האלה שהמדינה משוות להם, כן, אחיות, זה מקצוע נדרש מאוד מאוד בארץ. כל המקצועות האלה, לשטח את הבירוקרטיה, לעשות, לפרוס שטיח אדום לאנשים האלה. זה מבחינה כלכלית, אבל אני אומרת גם מבחינה זהותית צריך קונסיירג'. זהותית. אתה לא תיקח עולה מצרפת ותכניס אותו למגירות הזהותיות הנוקשות של המדינה. דתי, אתה דתי, אתה חרדי, אתה חילוני, מה אתה? ואז אתה צריך לבחור לאיזה בית ספר לשלוח את הילדים שלך, כי יכול להיות שבבית ספר, אני אתן דוגמה, אני ניהלתי תוכנית קליטה חינוכית של עולים מצרפת, ואז אני הגעתי לבית ספר בנתניה, מקיף דתי, בסדר? המנהל אומר לי, אני לא יודעת לאכול את האוכלוסייה הזאת. מגיעה אליי אישה שאני צריך להוריד את המשקפיים שלי מרוב שהיא הייתה לבושה, לא לבושה, בסדר? היא הייתה בטייץ ובחולצה מאוד קצרה. ואנחנו מדברים על הבן שלה, ואז בסוף השיחה מי אומרת לי, תקשיב, המנהל, אני לא מבינה. אתם נותנים פה סנדוויצ'ים, וזה לא הכשרות של הרב מחפוד. אנחנו אוכלים רק מחפוד. והיא אומר לי, אני לא יודע לשים אותה, באיזה מקום אני שם את האישה הזאת, וזה עלייה מצרפת. ואין, דיברת דיפרנציאלי, ככה, גם בבתי ספר אין טיפול דיפרנציאלי בעולים מצרפת, אין טיפול קהילתי. כל הדבר הזה צריך לקרות, אחרת אנחנו מפספסים את אלה שאולי חושבים לעלות, אבל הם שומעים מהגיסים שלהם דרך הוואטסאפ, הפייסבוק, הטוויטר וכו', שלא משהו פה. הם שומעים שלא משהו פה, כלומר, עולי הדור הקודם מצרפת מדווחים על הקשיים האלה, וזה, יש לזה זה אפק? קורה כל הזמן. כשאתה רואה למשל את התופעה שהיא, אני מקווה שהיא תלך ותקטן, אבל היא קורית, של עלייה בוינג. מה זה אומר? שאנשים עוזבים עלייה ביום, בוינג? עלייה בוינג. הבן אדם כל היום על הקו בין תל אביב לפריז, בסדר? טס ביום ראשון בערב,
לצרפת לעבוד כל השבוע, חוזר ביום חמישי בערב למשפחה שלו. עם כל המשמעויות מבחינת התא המשפחתי, מבחינת התפקוד ההורי, מבחינת המעמסה על, על האישה, זה פשוט נורא. כלומר, זה אדם שעשה עלייה, אבל הוא לא מצליח להעתיק את עיסוקו לישראל, אז הוא כל הזמן על הציר. נכון. איך קורא לזה באנגלית, מייקל? יש גם בקו ישראל ארצות הברית? כן, חלק מזה זה אנשי מקצוע כמו רופאים ועורכי דין למיניהם, אבל גם איש הייטק טס היום, כאילו העולם הוא קטן וזה בסדר. לא רק לעשות קומיוטינג כל שבוע, זה אולי פחות בסדר, אבל במיוחד למישהו שיכול להיקלט במקצוע שלו פה, אבל העולם נהיה יותר קטן היום. אני בכל זאת רוצה להגיד משהו שאני חושב שהוא אופטימי. אני חושב שחלק מהבעיה הוא לספר את הסיפור כמו שצריך. אני אומר לכך שזה המקום הכי טוב בעולם לגדל ילדים היום. הכי טוב. עם כל הקשיים, עם כל זה. מוזמנים למחוא כפיים בבית. כי התכונה הכי חשובה לילד בתיכון היום הוא חוסן, מה שנקרא באנגלית resilience ואופטימיות. ומי שהסתכל אתמול, גם אם לא היה למורת רוחם של חלק, ולשמחת ליבם של חלק, להתנהגות של הבני נוער בצעדה, אחרי שנפלו הרקטות, זה רזיליאנס, זה חוסן בכל זאת. וזה גם עידוד עלייה, אגב. זה אני לא יודע. ולכן, ילד אמריקאי שנמצא בתיכון, עסוק הרבה בעצמו. איך אני אתקבל לקולג'? אני צריך להיות הקפטן של הקבוצת כדורגל הזאת, בתיכון שאני אתקבל לקולג'. ילד מדינת ישראל בתנועת נוער, הוא חלק ממשהו הרבה יותר גדול ממנו, הוא לוקח אחריות בגיל מאוד צעיר, ואז נכנס לצבא, לוקח עוד יותר אחריות. והחוסן הנפשי שזה בונה, והחוסן הפנימי שזה בונה, לא יסולא בפז. זה אחד. שתיים, מי שרוצה להיות חלק מעתיד העם היהודי, עתיד העם היהודי פה. עם כל הקשיים ועם כל הבירוקרטיה וכל זה, עתיד העם היהודי פה. מי שרוצה להשפיע, זה יהיה מפה. עולם התורה מושפע מפה, עולם החינוך ועולם החדשנות העולמי מושפעת מפה. תרצה להיות חלק, זה המקום. ודבר שלישי, ואני חושב שזה לא פחות חשוב, בעידן הזום ניתן לעבוד כמעט בכל מקום. קצת בואינג, קצת זום, הכל בסדר, אפשר לעבוד מכל מקום ובכל מקום. את הסיפור הזה צריך לספר להורים. וזה לא מה שהסיפור, לא שהממשלה מספרת, לא הסוכנות מספרת, כל מי שמעונה על העלייה. ואני טוען שצריך אזרחים שיספרו את הסיפור, כי עד שנתקן את המוסדות, אנחנו נאבד את העולים האלה, ואל לנו לאבד את העולים האלה. שמעון. תראה, אני אתחבר לכמה נקודות שעלו פה. אז מבחינה כלכלית, משרד העלייה וקליטה עשה מחקר, ועולה אחרי 5 שנים, מחזיר למדינת ישראל על כל שקל שהשקיע, סדר גודל של 18 שקל. כל עולה? כל עולה. זה הממוצע? כמובן שזה הממוצע, אתה בודק. אתה יודע לומר, אבל למשל, על עליות ארצות בריטה, זה לא משנה, אין איזה משמעות. נפש ונפש עשו מחקר גם כן, זה כמעט פי 20, אני זוכר, נכון, מארצות הברית. ואחרי 10 שנים זה 8.9, ובכל קנה מידה עסקי, זה עסק מרוויח ועסק טוב. עכשיו, לגבי הנושא של למכור את מדינת ישראל, אנחנו פתחנו בעולם 700 כיתות שהעברנו אותם אחרי מפברואר לאפריל, כולם בזום. אנחנו עושים ירידים מקוונים ומביאים את כל הגופים שיכולים לתת מענה לעולה. אני לא מסכים עם התיאוריה שלך שאפשר לקצר את התהליכים בנושא עלייה, כי בעולם ההגירה והמומחיות שלי בהגירה, אני הגירה ושילוב חברתי, הגירה זה תהליך מאוד מורכב, ועלייה היא חלק מעולם ההגירה, אבל היא הגירה עם מדינה, ולתהליך הזה צריך לבנות, לייצר אנשי מקצוע, להפוך את זה לאנשי שיווק מקצועיים כמו שצריך בתיקון שאתה מדבר אליו. יחד עם זאת, ב6 שנים האחרונות, שמדינת ישראל לקחה את זה על עצמה, ושוב, אפשר להתווכח האם זה טוב, האם זה מה שצריך לעשות, האם זה בכמות הנדרשת, אנחנו הגענו לכמעט 1,000,000 איש, שהצגנו להם את מדינת ישראל, מתוכם יש לנו
במאגר סדר גודל של 200,000 איש, ועלו לארץ בין 2017 לסוף 2019, סדר גודל של 112,000 איש. אפשר לעשות את זה פי שלוש. ואני זורג לך את הכפפה למקום אחר. אתה בעולם העסקי, מדינת ישראל, הפרויקט המרכזי, שאני, אם אני הייתי צריך להוביל אותו, זה לדאוג שתוך 5 שנים יהיו פה 50,000 סטודנטים יהודיים, או זכאי עלייה, בשני מסלולים, או ברילוקיישן, או בעלייה, וילמדו בכל האוניברסיטאות, ואחרי עשור 100,000 צעירים כאלה, שילמדו בחינם, ו... כן, בחינם. כן, ברור. ויתנו מענה כלכלי למדינת ישראל, יגדילו את האוניברסיטאות, נצטרך יותר מרצים, יותר מגאו. אתה תביא סטודנטים יהודים מהעולם שלמדו בחינם, ואחריהם הישראלים ישלמו. כן. אין לי עם זה שום בעיה, אני רוצה לך... העם היהודי הוא חלק... מדינת ישראל הוא חלק מהעם היהודי, וכדי לשמור אותו יש לנו חלון הזדמנויות של עשור, כי ההתבוללות והתהליכים שקורים בעם היהודי והפילוגים יכולים לדלדל את העם שלנו לדעתי ב-70%. ולכן מדינת ישראל צריכה להיות אחראית על העם היהודי ולעשות דברים אקטיביים. וגם זה חלק, ואני אומר לך שה-50,000 סטודנטים האלה יכניסו יותר כסף ממה שאנחנו נשלם. ולכן זה פרויקטים. ודבר נוסף, זה פרויקט שני, זה לבנות את הדאטאבייס של העם היהודי, על ידי הענקת תעודה. אני חושב שצריך להעניק לכל אחד דרכון, אבל יש ויכוחים על זה. אז תעודת זכאי עלייה, תעודת שייך לעם היהודי, שהוא, יש לנו את הדאטאבייס, ואנחנו יכולים להפוך אותם גם לשגרירים במקומות שהם נמצאים. והעולם הוא קטן, והחיבור הוא יותר חשוב מהרבה דברים אחרים. מייקל. אני מתחבר כמעט לכל מילה שאמרת, השאלה מי מתאבד על זה? מי מתאבד על זה? אז אני כן, אני הקמתי ארגון, בתחילת הקורונה נקראת נבו, זה רשת עסקית מעצימה לעולים, כי לעולים אין רשת חברתית ואין רשת עסקית בארץ. אז אני הקמתי את זה לאנשים בהייטק. בחור יקר, בן 27, בשם מקס קיין, שעלה לארץ, עשה צבא, כתב פוסט, בואו קורא לעמיתיו, בני 20 ומשהו, בוגרי פרינסטון והרווארד ומה לא, לעלות לארץ כי מקצועית וכלכלית יותר כדאי להם לעלות לארץ. מקצועית וכלכלית, הפוסט היה ויראלי בטירוף, כי ילד מספר את הסיפור, אוקיי? והיה לנו מלא פניות, ובינתיים יש לנו מלא פניות, והגיע להם מתמחה באמצע הקורונה מפרינסטון גם כן, כן? זה אני מצליח לעשות בכוחות, אבל הבירוקרטיה, במקרה היה לו דרכון ישראלי, בשביל להביא את האיש לפה, ולהקים את כל המערך שלה לי מדברת עליו, לקונסיירג' מצרפת, זה אין. ולכן מישהו צריך להתאבד על זה, כי באמת האורג'נסי שתיארת קיים. יש לזה תשובה אחרת, אני ברשותך, כי זה בוער בדמי כל הדברים האלה. אז לא ישנים בלילה על זה, לא אתה ולא אני, מתאבדים על זה. אני אומר לך שתקשיב, במדינת ישראל, הגורם שמוזיז את הממשלה, זה המגזר השלישי. ואם יודעים לעשות חיבור, והחיבור בין המגזר השלישי למשרדי הממשלה, אפשר לעשות הרבה דברים חשובים ויפים, ובסוף, כדי להתניע את התהליך הזה, כי כל נציג ציבור רוצה שיהיה לו חותמת שהוא יצליח. ואם המגזר השלישי בא ונותן לו פוש ומייצר אצלו תודעה, שהוא יכול לגזור סרט, הדברים יכולים לקרות. תן לי וללאלי 100,000 תעודות ירוקות. זאת אומרת, לא ירוקות קורונה, ירוקות, מסלול חופשי למדינת ישראל. אנחנו מביאים 100,000 עולים מהצפרת מארצות הברית בשנה הקרובה. לא תחכה. יש פה, תראה, יש פה... אנחנו ביחד נתאבד על זה. אני, תקשיב, יש פה בקהל, יש פה בקהל את נציג הסוכנות שהוא גם חבר יקר. אני אומר לך שאנחנו יודעים לעשות את הדברים האלה, ומגזר שלישי שרוצה, אני מוכן להירתם לזה, ויש לאן להגיע. אז למה זה לא קורה, אם אתם יודעים? כי
כי הדברים במדינת ישראל לא תמיד קורים בציר שאנחנו חושבים עליו. כשאתה מסתכל כרגע חוצה, ואני... אתה אומר שאנחנו ישראלים בעצם. כשאתה מסתכל מחוץ למתקן הזה, יש לך היום למעלה מ-350 רקטות שנורות על מדינת ישראל, והפוקוס של ממשלת ישראל כרגע היא לטפל בבעיה הזאת. היא לא... עכשיו, רגע. לפני כן היה הקורונה, ולפני כן, מאז 48 זה לא היה, זה היה לפרקים קצרים. אתה רוצה שניכנס פה לכל עולם המגזר הציבורי, כן, אבל אין לנו מספיק זמן לזה. אבל לא ניכנס לזה, אני אומר לך שאליתם נקודות, יש פה שני גופים מרכזיים ש... אולי אפשר להעביר עליהם ביקורת כי הם אולי לא פועלים בצורה הכי טובה, שזה אופק ישראלי והסוכנות היהודית. ואני אומר לך שאנחנו יודעים לעשות דברים בצורה טובה ולקחת רעיונות ולקדם אותם. ואם אתה חושב שאתה יודע 100,000 איש להביא, בוא, אני מזמין, אתה אתגרת אותי ובוא נתמודד עם זה. כבר אתה אבל משיכה. שיגיעו ושישארו. זה כל העניין. זה. אני אתן לך עוד דבר אחד. את יודעת מה הבעיה של העלייה במדינת ישראל אל מול עולם ההגירה? מהגר שמהגר ממקסיקו למיאמי, ואחרי שנה חוזר למקסיקו עם הזנב בין הרגליים, הוא נכשל בפני הקהילה שלו. עולה שמגיע ממיאמי לישראל ו... לא נקלט בצורה טובה, הוא חוזר לקהילה שלו ומדינת ישראל נכשלה. אולי זה לא נכון. אנחנו, התודעה, ויש פה המון עולים מוצלחים, ויש פה המון סיפורים אנושיים שאפשר לשווק אותם בצורה בלתי אמצעית, מה שנקרא. ולכן יש מה לעשות, אבל מדינת ישראל עושה ב... יכולות כרגע. אני חושב שצריך לעשות הרבה, כן. אני רוצה להתעכב על נקודה, נשמעת פה כל הזמן המילה הגירה, הגירה, וזה נשמע, אני גדלתי על איזה אתוס שעלייה לישראל היא לא הגירה קלאסית. אנחנו מדברים אולי גם באשמתי, במונחים של כדאי ומשתלם וכו'. אבל דיברנו פה על אותו מתכנת אמריקאי שמציעים לו בהוואי ככה ובמיאמי ככה. איפה שיח ה... קומו ונעלי ציון, הוא פסה כבר? לא, זה קיים כמובן, זאת אומרת, עוד פעם, בעצם העולים, אלה שרוצים לעלות, הם כבר עשו 50% מהדרך, כי הם כן רוצים להגיע לפה. עוד פעם, יש להם מלא מלא מבחר בארצות, במדינות אחרות, בערים אחרות, והם כן בוחרים בישראל. יש את המשפט הידוע של ויקטור פרנקל, בסדר? מי שיש לו את הלמה, ידע להתמודד עם כל איך. אז יש להם למה חזק, הם בוחרים בארץ ישראל, הם בוחרים במדינת ישראל, הם רוצים להגיע לפה. הציונות בוחר... היא עדיין המנוע זה... המרכזי לא, של אני, עלייה? אני אדבר, אני חושבת שבארצות רווחה, בארצות כמו ארצות הברית וצרפת, כמובן. זאת אומרת, גם אם יש שוק של עניין של, של בריחה מצרפת, בגלל האנטישמיות, בגלל המדיניות, שאני לא כל כך מסכימה עם, זה, עם מה שנתנן אמר, לגבי זה שהמדיניות בצרפת היא נגד אנטישמיות, וזה אנחנו ראינו מה קרה לאחרונה, אחרונה עם שרה חלימי ובתי המשפט שפשוט פטרו את, את הרוצח שלה ממשפט בכלל. אז הנושא הזה הוא כן, הם בוחרים במדינת ישראל, הם רוצים את מדינת ישראל, הם רוצים לגור פה. אני קוראת לזה לחבר את ההיסטוריה והגיאוגרפיה, הם רוצים לעשות את זה, וזה המנוע שלהם, בסדר? הם בוחרים בנו. אז לכן, כל הנושא הזה של כלכלה זה עוד איזה צעד. הצעד הראשון, התודעתי, זה להגיד, אני רוצה להתחבר להיסטוריה של העם היהודי. כמובן, חד משמעית. הקומו נעלי ציון היא בוודאי חשובה. אוקיי? ואנחנו צריכים לספר את הסיפור הזה. הסיפור הזה היה קיים באתוס הישראלי, בגלל שהיינו אנדרדוג, בגלל שהיינו דוד כנגד גוליאת, בגלל שהיה פה משהו סופר מושך, קריזמטי, מעניין, שונה, במשך שנים. אחרי 70 שנה, הסיפור הזה מיצא את עצמו. אנחנו מדינה אחרת היום, והעולם הוא עולם אחר. ולכן, כל מדינה, ובוודאי ובוודאי מדינת ישראל, צריכה לספר סיפור אחר. כתבתי ספר שנקרא, כך יעשה ליהודי בעברית. כך יעשה ליהודי בעברית, ו-The Vanishing Jew באנגלית. שמורה מקודם, ההתבוללות מאיימת עלינו. גם בתקופת מגילת אסתר, אותו בעיה. היהדות בפרס, הבורגנית, העשירה, המקורבת למלכות, לא אותה לארץ.
ולכן, כותב המגילה כותב להם, תתבוללו שמה, במלכות, משפרים כלכליים כאלה ואחרים, תבואו. אבל היה צריך לייצר מגנט, אז היה עוני אמיתי בארץ. היה צריך לייצר מגנט כלכלי. כי אנחנו יצורים, לא רק יהודים, כל בן אדם הוא יצור כלכלי. ואחרי שאנחנו לא כבר האנדרדוג, והעולם השתנה, אנחנו צריכים לייצר פה מגנט. מגנט דורש לספר סיפור. כשאני שומע מילים כמו הגירה, כמו הדברים שאמר רון דורמר אתמול, נמדות שערותיי. אוקיי, אולי אני אעבור לאנגלית לשנייה, זה בסדר? איפה אם לא פה? When I heard Ron Dermer yesterday speak about the importance of the evangelicals versus the Jews in America, I nearly almost had a heart attack. Why? Because that's the same use of the word immigration that Shimon used, and numbers. I'm pretty good at math. I invest for a living, right? We heard, yeah. And I know that there are more evangelicals, and they are wonderful people and close friends of Israel, and some are very dear friends of mine. But the Jewish people is a family. As JJ said earlier, it's a family with 14 million people that has a joint heritage. And yes, there are disagreements in families and sometimes bitter disagreements in families, but it's a family. And if we don't invest ourselves in family first, the external circles also come apart. That's the values-based judgment. This is not cold math. These are fundamental values of the Jewish people that we've always had that will turn up anywhere for our brothers and sisters. And when we put that in the same bucket as the word immigration instead of aliyah, or in the math of the evangelicals versus the Jews, that's where we lose our moral footing, and it's super dangerous. אנחנו מאבדים את צדקת הדרך, את הסיבה שאנחנו נמצאים פה. זה ככה, שימון, מתחבר לדברים שאומר מייקל. הבסיס, קודם כל, הוא הבסיס הערכי, המשפחתי, הרצון לשייכות, ולפני כדאיות. זה, תראה, הנושא הערכי של עלייה למדינת ישראל וגדה, אנחנו קוראים לזה עלייה ולא הגירה, הוא הבסיס לכל מה שאנחנו עושים. אנחנו גם מחזקים את זה בלימודי ההיסטוריה והיהדות וכל הדברים שאנחנו עושים עם כל הזכאים שמגיעים לפעילות שלנו ברחבי העולם. יחד עם זאת, צריך לקחת, לחשוב על תהליכים ב-2021. הגירה זה מונח מקצועי. מעבר בין מדינות בעצם, העתקת חיים. יש בערך 246 מיליון מאגרים בשנה, ועוד 60 מיליון פליטים במעלה השנה. העלייה למדינת ישראל היא לא בקטגוריה הזאת, היא ייחודית. יחד עם זאת, הבעיות של עולה הן כמו בעיות של מאגר במדינה אחרת. זאת אומרת, כדי לקבל את ההחלטה לעשות מעבר ממדינה למדינה, הוא צריך לעבור שני חסמים רגשיים. אחד זה להסתדר בשפה, במדינה אליה עובר, וזה לא מחויב בעברית. בתרבות. בשפה. ואז הוא יכול להסתדר, אם הוא מגיע לנתניה, הוא מסתדר בצרפתית, ואם הוא מגיע לבת ים ברוסית, ואם הוא מגיע למודיעין, הוא מסתדר באנגלית. עדיף שהוא ידע את השפה המקומית. דבר שני זה שהוא יוכל להתפרנס. אם הוא עבר את שני החסמים האלה, כל התהליכים הבירוקרטיים האחרים, הוא יכול להתמודד איתם. ולכן, התהליך הזה של העלייה, הוא ייחודי למדינת ישראל. אנחנו לא שוכחים את הערכים, ואם היו עוצרים את האקטיביות, שלדעתי היא לא מספיקה, אבל האקטיביות שאנחנו פועלים אליה, היה מגיע למדינת ישראל בערך 40% עולים ממה שמגיעים כיום. ולכן אנחנו צריכים להיות אקטיביים ולתקוף את הדבר הזה ולהגיע לפני כולם, לפני חברות הייטק אחרות ומדינות שרוצות את המוח היהודי, להגיע אליהם לפני כן לדלת ולספר להם שמדינת ישראל זה הדבר הכי טוב בשבילהם. אבל לא לשכוח גם את מה שמייקל אמר, זאת אומרת, ברור, אין לי שום ויכוח. סיפור ההצלחה, סיפור ההצלחה של המדינה, זה לא רק סיפור כלכלי לטווח ארוך, זה עוד הרבה מאוד דברים. זה נדבך, זה לא, ההיסטוריה, החזון הציוני, הזהות היהודית, זה הרכיבים המרכזיים, ועליהם מוסיפים עוד נדבכים. אנחנו מקרבים לסיום, תכף דברי הסיכום. אני רוצה לבקש מכל אחד ואחת מכם, בדקה, דקה וחצי, משהו אחד, שינוי קטן אפשרי, שישנה משמעותית
את מה ש... את העולם הזה, את מדיניות העלייה, את היכולת שלנו למשוך לפועלים, נתחיל איתך, מייקל. לא, ladies first, ללי קודם. וואי, זהו, זה עולה, אתה מבין? לקראת הסוף פתאום. אין מה לעשות, טוב. הכל פורץ. אני ניהלתי במשך כמה שנים תוכנית שנקראת עתיד ישראל, לקליטה חינוכית של עולים מצרפת. ואנחנו מדברים פה על מדיניות, אז אני מאוד מאוד מהר גיליתי שבבתי ספר, שרוב העולים מצרפת הולכים לבתי ספר של החמד, אבל לא רק, שבבתי ספר שקולטים הרבה עלייה מצרפת, אין דמות שמשמשת כמשולש בין העולה לבין התלמיד, לבין ההורים שלו, לבין המערכת של הבית ספר, בסדר? יש רכז קליטה, משהו כזה, כאילו מישהו שמוצנח, מוצנח מבחוץ על ידי העירייה, אבל מורה שיושב בבית, בחדר המורים, בקשר עם התלמידים, בקשר עם המורים, ומשמש את הדבר הזה, את החיבור הזה, לא קיים. קראתי לפרויקט הזה מורה מצרף, וחיפשתי תקציבים. חיפשתי תקציבים, אנחנו היינו מגזר שלישי, וחיפשתי תקציבים דרך משרד החינוך, משרד העלייה והקליטה, לצערי, ממש לא הסכימו להביא לי שקל. בסוף הצלחתי לקבל כסף ממשרד החינוך, מנהל החמד, ומשרד הפריפריה, הנגב והגליל. בסדר? שתבינו את הקטע. בסופו של דבר, אחרי שנה, שנתיים של הפרויקט מוצלח ביותר, הפרויקט הזה נעצר מחוסר תקציבים. אז אני אומרת, יש פה דברים שהם צריכים להיות, דיברת על דיפרנציאלי, זאת מילת המפתח, וגם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חינוכית, זהותית, קהילתית, הכל צריך להיות על פי מודל הקונסיירג'. מייקל. למחרת הקמת הממשלה החדשה, לא שר, צר. צר עלייה במשרד ראש הממשלה, עם תקציב 2 מיליארד שקל, שבו הוא נמדד, או היא נמדדת, שיעלה לי, היא נמדדת רק על כמות העולים שמגיעים ממדינות בחירה, ממדינות המערב, והתרומה שלהם לכלכלה, ויד חופשית לתת תקצוב, בונוסים, הטבות דיפרנציאליות לאנשים האלה, והשמת חסמי ביורוקרטיה עם SLA מול העולים. זאת אומרת, הסכם מול העולים, שתוך 30 יום בבקשת העלייה, הם יכולים ללכות במדינת ישראל בלי שום בעיה. כי צריך לקצר פה את כל התהליכים, כי התחרות שלנו זה מיאמי וסינגפור והוואי ולא שום דבר אחר. זה המדיניות. שמעון. מדינת ישראל צריכה לקבל החלטה אסטרטגית, שהעלייה זה הדבר שמשרת את הביטחון לדורות הבאים, ושהעלייה למדינת ישראל היא האופק הכלכלי, החברתי והדמוגרפי שלה. וכדי שזה יקרה, היא צריכה להשקיע בזה לא מעט תקציבים, וזה לא רחוק ממה שמייקל אמר, מבחינת תקציבים. אני שומע פה את חוט השני, זה בעיקר תקציבים ושינוי סדרי עדיפויות. בשלב לא הזה... רק תקציבים, זה שינוי מודל ותפיסה טוטלית. התקציב זה בעקבות. סדרי עדיפויות, תפיסות, לשנות ראש בעצם. זמננו תם, השארנו מעט זמן בקופה לדברי הסיכום. רוצה להודות לכם מאוד. מייקל אייזנברג, שותף מנהל בקרן הון סיכון א', ללי דרעי, פעילה ב-121. מה זה 121 במילה? זה בעצם עמותה שעוסקת בלובינג בנושאים כלכליים וחברתיים. זאת אומרת, שינויי מדיניות בנושאים כלכליים וחברתיים. ותודה לך, שמעון כהן, מנכ"ל החברה הלאומית לעידוד עלייה, אופק ישראלי. תודה לכם ולכן שצפיתם בנו. דברי הסיכום. תודה רבה. נהניתי מאוד לשמוע את חברי הפאנל, ואני חייב להגיד שהמחויבות והלהט והרצון של ישראלים בכלל לעלייה וקליטה הוא דבר מבורך. ואני אתייחס לחלק מהדברים שאתם הצגתם כאן, וגם אתייחס לדברים נוספים ברשותכם. אז אני חושב שכולנו מסכימים, וגם דיבר על זה דוקטור פישר בתחילת דבריו, שהיום רוב העלייה מגיעה מבחירה. ואנחנו צריכים להתאמץ כדי שהעולים יגיעו. אנחנו צריכים להשתדל, יש להם אפשרויות אחרות, הם יכולים לבחור להגר למקומות אחרים. ומה אנחנו נעשה כדי להיות שם ברגע שיקבלו את ההחלטה, או קודם לכך? כולנו מסכימים ויודעים שלעלייה יש גורמי דחיפה וגורמי משיכה, אנטישמיות, קורונה וכולי, אבל אני חושב שאחד המשימות שלנו כמדינת ישראל, מוסדות וארגונים, זה לחזק את גורמי המשיכה. ואנחנו צריכים להבין
גם מתייחס לפאנל פה, שיש הרבה סיבות לעלייה היום. דיברתם על ציונות כמרכיב מרכזי בעלייה, ודאי שציונות היא מרכיב מרכזי. אם אין לך את הבסיס, לא בטוח שתבחר אחר כך לעלות לישראל. אבל היום הרבה אנשים עולים ומהרבה סיבות. אנחנו צריכים להתייחס לכך, אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו צריכים להבין את המניע של העולה, מה הסיבה לבחירה שלו והרצון שלו לעלות, וכשנזהה מה הסיבה, ויכולה להיות ממרכיבים רבים, סיבות כלכליות, חברתיות, בריאותיות, אישיות, וכמובן ציוניות, להיות שם. הקורונה הביאה איתה סבל נוראי, אבל הקורונה גם, אני חייב לומר, בתחום העלייה והקליטה בכל אופן, הביאה גם הזדמנות שלא הייתה בעבר. אנחנו מזהים מתחילת הקורונה, מאזור חודש מאי 2020, גידול משמעותי, ואני אתייחס לנתונים בקצרה, של פתיחת תיקי עלייה. כשהתחילה הקורונה ביחד עם השותפים שלנו, נפש בנפש, אופק ישראלי, כמובן משרד העלייה והקליטה, ניסינו להבין ולראות את המגמות. ואני חושב שהמספרים שאנחנו מזהים כרגע הם לא פחות מדרמטיים. אנחנו יודעים להגיד היום שמארצות דוברות אנגלית, אם בשנת 2019, שאני מזכיר הייתה שנת שיא בעלייה, נפתחו 8,189 תיקי עלייה, אנחנו נמצאים כבר ב-2020, נפתחו 18,509 תיקים. מרביתם הגדול, יש לומר, בצפון אמריקה, שכמעט 15,000 מהתיקים מגיעים משם. המגמה גם ממשיכה ב-2021, יש לומר. אם בשנת 2021, בחודשים המקבילים, נפתחו 1,922 תיקים, אנחנו כבר נמצאים היום ב-3,315. המגמה הזו היא לא רק בצפון אמריקה, המגמה הזו היא גם בצרפת. ללי דיברה הרבה מאוד על צרפת. אז צרפת, בשנת 2019, נפתחו בה 3,185 תיקים, 2020, 7,040. שנת 2021, כבר אנחנו נמצאים עם 1,475 תיקים, לעומת 1,118 ב-2020, נתונים מרשימים לכל הדעות. גם נגיע לאמריקה הלטינית, לא נאכזב את החברים, גם שם מספרים מדברים על 4,200 תיקי עלייה, לעומת 3,100. מה שזה מראה לנו בסוף, בעיניי, שיש פה פוטנציאל גדול. לא כל העולים הללו יבחרו לעלות. ופה השאלה שדיברתם עליה לגבי מדיניות. ואני חושב שפה השאלה הגדולה, ופה גם בעיניי תמון, היכולת לגרום לכך שאנשים שפתחו תיקים, בסוף יבחרו לממש. ובעיניי יש פה מספר מרכיבים שנדבר עליהם במהרה. אחד, זה חיזוק וחיבור העבודה של כל השותפים. יש היום הרבה ארגונים, הרבה שותפים, משרד העלייה והקליטה שמוביל את העניין הזה, המוסדות הלאומיים, אופק ישראלי, נפש בנפש, קליטה, כולם שותפים נהדרים, אני רוצה לומר. וככל שיש שחקנים בזירה, טוב שכך. אבל חשוב מאוד שנטייב את תהליכי העבודה. נראה שהעולים מקבלים טיפול רציף לכל אורך הדרך. דוגמה קטנה, ביחד עם משרד העלייה והקליטה, אופק ישראלי, היום כל עולה 3 שבועות לפני עלייתו, מקבל שם של רכז שקולט אותו בעיר, והעולה יוצר קשר מראש לקראת עלייתו. יש עוד הרבה דברים שניתן לעשות, אבל האחריות על הקליטה, וכולם אמרו, שמעון כהן דיבר על כך, וגם החברים האחרים, שהקליטה היא המפתח הגדול ביותר. אנחנו צריכים לחזק את מהלכי העבודה בינינו. הדבר הנוסף, בעיניי, הוא הנושא של תוכנית רב שנתית לאומית. כולנו מבינים שהפוטנציאל קיים. הגיע הזמן שביחד עם השותפים השונים, בראשות ממשלת ישראל, משרד העלייה והקליטה, השותפים השונים, נגבש תוכנית רב שנתית. עולה מתכנת עלייתו הרבה זמן מראש בדרך כלל, לא בשעות מצוקה וחירום. ולכן כשהוא ידע שיש תוכנית שעוסקת בעידוד עלייה, כמו שאמר שמעון, שעוסקת בחינוך, כמו שאמרה ללי, שעוסקת במשקיעים, כמו שאמר מארצות הברית, מייק מארצות הברית, מייקל מארצות הברית, יש פה צורך לבנות תוכנית ארוכת טווח, רב שנתית, שתיתן ודאות לעולים. היא תיתן לעולים את ההזדמנות לתכן את עלייתם כמו שצריך. היא תיתן את ההזדמנות לממש את הפוטנציאל האדיר שבו אנחנו נמצאים. הקורונה הביאה את האתגר.
הסוכנות היהודית, אני חייב לומר, ביחד עם משרד העלייה והקליטה, פיקוד העורף, שותפים נוספים, הבאנו לפה 21,000 עולים. מדינת ישראל חיזקה את הנרטיב שלה עם התפוצות. היא לא סגרה את השערים שלה בשום מקרה. יהדות התפוצות יודעת כמה ישראל מחויבת גם לפעילות בקהילות וגם לעידוד העלייה והבאת העולים לישראל. וזה פוטנציאל שאנחנו יכולים לממש אותו ביחד. לקחנו פה אחריות על חיים של עולים. רק אתמול והיום אנחנו מקבלים תזכורת על איך משרד העלייה והקליטה, הסוכנות